אנחנו נמצאים ביום ה-68 למלחמת חרבות ברזל. עברו כ-8 שבועות, ואני גאה בארגון שלנו, גאה בחברים, גאה בסניפים, גאה במחוזות, גאה בכל אחד ואחד מכם על הפעילות המדהימה שאתם עושים למען הצבא, למען כוחות הביטחון, למען התושבים, למען העורף, ולמען החברים, החברים שלנו שזקוקים לנו. אני רוצה לבקש מכם אורך רוח ונשימה. המלחמה לא תהיה קצרה, היא תהיה ארוכה. אנו נצטרך להמשיך ולתמוך בלוחמים, לתמוך בכוחות הביטחון, לתמוך בתושבים, בעיקר מאלה שפונו ונמצאים היום בבתי מלון או במקומות אחרים בארץ. וכמה מרגש לראות אתכם בדרכים, לראות אתכם בחזית, לראות אתכם בכל מקום עוזרים ומסייעים. אני רוצה להודות ולהוקיר את כל חברי צוות שלוחמים כרגע במילואים, מעל 8,000 חברים, ואני גאה בכם, תשמרו על עצמכם, תחזרו בשלום למשפחות. אני מהיום השלישי פה, במקום שבמצב רגיל הוא בית תמחוי, ואנחנו הפכנו אותו למרכז חירום. תגברנו את המקום במנות חמות, יותר מנות חמות יוצאות לאנשים שמרותקים בבית. אנחנו עובדים עם אחים לנשק שנמצאים פה, את כל השליחויות הם עושים עבורנו. אנחנו יותר בנושא של להביא לכאן ציוד ולשנע אותו. במקביל קבוצת עורכי דין שהבאתי אותם למיצוי זכויות, כי אני חושבת שהבתים שנפגעו, אנשים שגם יש להם בעיות מול ביטוח לאומי, מול כל מיני רשויות מיסים וכאלה, הם מלווים משפחות, זה משהו שכבר פעם שנייה מגיע לעיר. נושא של תגבור בפסיכולוגים של העיר, גם משהו שאנחנו מובילים אותו. ואני חושבת שהדבר הכי טוב שקרה זה באמת להכיר את האוכלוסייה המוחלשת שמגיעה לפה בהתנדבות. הגעתם לכאן לקבל את ההתרעננות למספר שעות. פתחנו עבורכם מספר עמדות שזה טיפול בנשק, טיפול באופטיקה. יש פה תספיקי רפואה כמו פלסטרים, משחות, כדורים למיניהם, מה שאתם צריכים ללא מרשם רופא. יש לכם עמדת מדים להחלפה. בחדרים יש לכם שמפו, סבון. בעצם ההתנדבות שלי וההגעה שלי והשירות שלי במילואים זה מאוד מובן מאליו. התמיכה היא אבסולוטית באופן אוטומטי כמעט. כי כל המשפחה בעצם, אנחנו רתומים לנושא הביטחוני, המדינה חשובה לנו, והמדינה היא בראש סדר עדיפויות. אני מתנדב, אחרי שיצאתי לגמלאות, המשכתי להתנדב למילואים. רוח גבית מכולם, מהילדים, מהאישה, מהנכדים. ואני מתנדב לימ"חים. במהלך כל השנה מסייע להם בסידור הימחים לשעת חירום. החוויה שאנחנו עושים כרגע בבית החייל זה התחנות שהרימו פה, יש חימוש, רפואה, רבנות. אני מנהל וידאו צוות, הטלוויזיה הקהילתית של ארגון צוות. יש לנו 22 חברים, חלקם עורכים, חלקם צלמים וחלקם יועצים. אני חושב שהמסר הנכון והמדויק לחבר'ה גמלאים בגיל שלנו, אם אתה לא עוסק במשהו, בהתנדבות, אז אתה מתבלה מהר. מתבלה גם פיזית, גם בנראות שלך. הייתי בפטור ועכשיו חזרתי לשירות מילואים פעיל. אנחנו צריכים לשמוע מהיחידות, מהחיילים, מה הם ראו. יחד איתם להוציא לקחים, לרכז את זה ולהעביר את זה ליחידות אחרות. המסר זה באמת רוח ההתנדבות, והמסר השני זה גם אנשים מבוגרים בגילנו, יש להם הרבה מה לתת. אנחנו ממשיכים בהתנדבות שלנו לטובת החברים. קיימנו טלפונים וקשר עם אנשים שהם מעל גיל 70-75, בעיקר לדעת אם הם צריכים צרכים מיוחדים או דברים כאלה, או תרופות, או מה שאפשר להביא להם. סייענו, התחלקנו בינינו חברי הנהלה, וקיימנו את כל הבקשות שלהם אחד לאחד,
ולהשלים להם מה שצריך. היו גם כמה כאלה שנזקקו לסיוע, בכלל שלא יכלו לצאת לסופרים ודברים כאלה, הבאנו להם סלי מזון הביתה, כאשר שלוש משפחות מתוכם, אני העליתי להם את זה בערב הביתה, כי לצערנו הם לא רצו להיחשף או דברים מהסוג הזה. שלום לכולם, אנחנו נמצאים בקרי דשא, ליד טבריה. צוות במלחמה עסוק הרבה בלעטוף את התושבים שפונו מהיישובים בצפון ובדרום. פה יש שילוב של גם דרום וגם צפון. ראינו את זה בהרבה מקומות. וכאן סניף טבריה, סניף גליל תחתון, לקח על עצמו את המקום הזה. ואנחנו פה יחד עם הנהלת מחוז צפון, באנו לראות את הצרכים. אנחנו מסיים פה כבר מהיום הראשון בציודים לגני ילדים, בציודים שנדרשים פה למתקן עצמו כדי להפעיל את הפעילות שיש פה. יש הרבה מאוד פעילות סביב מערכת החינוך פה, שעד שמצאו ובנו פה מסגרות שעובדות פה גם עם ילדים קטנים וגם עם ילדים בבתי ספר, ורוצים גם תמיכה. זכות גדולה שצוות פעיל בהרבה מאוד מקומות על פני כל הארץ וגם פה בצפון. אז בואו נקווה שהעסק הזה ייגמר כמה שיותר מהר, וכוחנו באחדותנו. אנחנו צוות בדיקה מטעם עיריית כפר סבא, חלק מקבוצה שלמה של בודקים שעוברת ברחובות שנקבעו לכך בכל העיר, ובודקים את המקלוט ובודקים את הידע של אנשים לגבי מקומות המסתור שלהם בזמן חירום, בזמן סירנה ליתר דיוק. שייכים ליחידה שנקראת יחידת מודיעין אוכלוסייה, שבעצם אני ועזרה הקמנו אותה, ויחידה של אנשי צוות, 38 חבר'ה. נכון שלא כולם היום אנשי צוות, כבר התווספו אלינו עוד כמה אנשים. תפקיד של היחידה בחירום, אם קורה מקרה ונפגע מבנה, וזה כבר לא משנה איזה מבנה, אנחנו מגיעים למקום כצוות סיוע מהיר, יחד עם יחידת החילוץ העירונית שאנחנו חלק ממנה. אנחנו נמצאים בתרגיל יחד עם יחידת החילוץ העירונית, שתפקידנו לספק מידע ליחידת החילוץ לגבי לכודים, היכן הם נמצאים, באיזה קומה, באיזה בניין, באיזה דירה, כולל שמות. הזדמנה לנו הזדמנות שנהרס בניין, ובתיאום עם העירייה אנחנו מבצעים את התרגול באחד על אחד, על חי בעצם, אחרי ההריסה היזומה שהייתה כאן. זה התרגיל השלישי שלי, וזה התרגיל הכי הכי קרוב לאמת. כי יש לנו פה בניין באמת שהרסו אותו, ויש לנו בניין שהוא פגוע. אני מקווה שלא נזדקק לזה, ורק נתרגל. ברגע שפרסמתי, תוך שעות ספורות התמלא האוטובוס, ואנחנו עצרנו את זה ב-40 איש. יכולנו להביא עוד יותר, אבל בתיאום עם בעלי המשק פה וחלוקת העבודה הצפויה לנו, אמרו שזה מספיק ודי. באנו פה לתרום לחקלאי האזור בעוטף עזה, מאוד מאוד שמחים לעזור להם. אנחנו רואים את הרוח ההתנדבותית של צוות, אנחנו מאוד מקווים שיבואו אחרינו עוד רבים, האנשים פה זקוקים להם, ובואו נראה שכולנו ביחד ננצח. צוות תורם ועוזר לקהילה מאוד, והוא נמצא במקומות בהם צריך אותם, ואני נהנה להיות אחד מהם, וחשוב לי מאוד לתרום. יחד עם זאת, אנחנו מתנדבים למען הקהילה כבר מעל חודש ימים, 34 ימים אנחנו לתוך הלחימה, מהשבעה באוקטובר, ואנחנו עושים פעילות כל העת. אנחנו יוצרים קשר עם כל החברים, אנחנו מסייעים למפונים, אנחנו, כל אחד עושה מה שנכון בסניף ובאזור שלו. אצלי עולה יורד כעצום, גמלים פוסעים בנוף עצום, דינדן דינדה, אוהו, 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 זה שיר הנדו, אוהו, אוהו.
האחרון שימשתי כרכז הביטחון של התנועה הקיבוצית. ליוויתי את כל היישובים בעוטף עזה, בכל הסבבים שהיו, כולל תוכנית הפינוי של היישובים בשעת חירום. כשהחל האירוע, כבר חברי הקיבוץ היו בתחושה שיכולים לקרות פה, להתרחש פה כל מיני דברים. לנצר סני אין מערך צחי כמו שיש ביישובי גדר. אבל חשבתי שלפחות הדבר הזה יכול להיות רעיון טוב, ויישמתי את מה שלמדתי ועסקתי בו במשך השנים. הרעיון פה היה לתת לחברים בקיבוץ איזושהי תחושה שיש מישהו ש-24 שעות רואה את מה שקורה במרחב. יש לנו הרבה מאוד מצלמות, כמו שאתם רואים מאחורה, שממילא מתפקדות פה כדי למנוע פעילות פלילית, וריכזנו את הכל במקום הזה. ובמקום הזה היום אנחנו יכולים לתת תשובה לכל ולראות 24 שעות ביומה את כל מה שקורה במרחב הקיבוץ ובמעטפת החקלאית של הקיבוץ. בנוסף למוקד הזה יש לנו סיור שמסתובב פה בקיבוץ. לכאורה אלה העיניים והסיור זה הרגליים. וזאת התוצאה, וזה באמת נותן לאנשים תחושה שיש עם מישהו לדבר, אפשר לפנות בכל מקרה, יש כאן טלפון יהודי רק למוקד הזה, ואנשים מתקשרים. צערי, אנחנו כבר לא דרג לוחם, למרות שזה מדגדג בידיים ומדיר שינה, אבל אנחנו יכולים לתרום מהניסיון שלנו ולהתנדב להמון פרויקטים, בהמון המון תחומים, בידע, בניסיון, בהשערה, בתמיכה, בעידוד. יש לנו פה 400 חברים מנתיבות, משדרות ומכל יישובי הסביבה, כולל עוטף עזה וכולל המושבים שנמצאים מכאן ועד אזור בית קמה ואזור לחיש. בזמן מבצעים ובעיקר במלחמה הזו הקפדנו מאוד לדבר עם כל אחד מהאנשי הסניף ולשלוח הודעות ולהיות בקשר, לעודד את האנשים, להיענות לבקשות שונות של חברים. השאלה המרכזי צריך להיות שבאמת גדלנו וחונכנו על שם ערכים שהם מאוד משותפים לכל ה-40,000 איש האלה שהם חברי צוות. וערכים כאלה באים לידי ביטוי ברגעים קשים, בדיוק כמו שעכשיו. והיכולת שלנו לעזור למי שנמצא בסביבתנו היא מאוד מאוד חשובה. חלק מהעניין להיות בקשר עם החברים זה גם לעזור אותם, לעזור להם לעבור את התקופה הזו. לגייס אותם לעזרה, זה עוזר מאוד למי שהם עוזרים לו, וזה גם עוזר להם להיות עסוקים ולעשות משהו. לא הצליחו לפרוץ לבית לשמחתי הרבה, כי עבר אדם שבעצם הקריב את עצמו למעננו, חשבו שזה אני, שאותי הרגו, אבל אלוהים רצה משהו אחר, ואני חי, אתה רואה. יש לי עוד מה לעשות בחיים. אני בין הפליטים בארצי. אנחנו במלון כבר משביעי לחודש, שביעי לאוקטובר. צוות גת, צוות עושה את שלו, עושה את העבודה שלו, מקבלים את המשכורת בזמן, את התנאים בזמן, נלחמים עלינו כדי שנוכל לקבל את המגיע לנו. מהיום הראשון שאני פה הבנתי שאני לא יכול לשבת כל יום ולאכול שלוש ארוחות מדושנות כאשר חיילים לוחמים בחזית. אני כרגע נדבתי את עצמי לצבא הגנה לישראל, ואני עוסק בתדריך באבטחת יישובים, 57 יישובים של מטה יהודה. בצוות יושבת ראש ועדת ביקורת מחוזית, כשפרצה המלחמה זה היה שוק טוטלי השבת הזאת, ובערב אני רואה בפייסבוק מודעה של אבי יוסף שאומר, מחר אני פותח עמדה שאני רוצה לעזור לחיילים. יש לי ניסיון בארגון לוגיסטי, וככה קמה המקולת של ורדה, ואחר כך קמה הבוטיק שלנו. תרמו לנו את הבניין, הבניין זה בית קיטל, ולאט לאט הצטרפו אנשים שהתחיל להיות מערך קבוע.
יש בני נוער שמגיעים לפה אחרי בית ספר, שלאט לאט הגיל השלישי הופך להיות מאוד דומיננטי. מיליתי את הרכב שלי כמו מסעית, וכל מה שנתנו לי, נעליים, ביגוד לנשים, תיקים, הכל הבאתי לכאן, ומה שצריך אני אביא עוד, בשמחה אני אעזור. היה אתמול מישהו מזיקים, שהוא בא עם הבת שלו, וסיפור חיים לא קל, אחת הבנות אין לה לאן לחזור בכלל. ומפוזרים בין שני קיבוצים, אחד במעלה החמישה ואחד במקום אחר, והוא בא לקחת בגדים, בגדים לעצמו, בגדים לנכדים, בגדים לילדים. לא פשוט, עם האנשים האלה אנחנו משוחחים, אנחנו מדברים. בכל חבילה שנארזת, היא נארזת לפי הזמנה, כשסיגל או קרן אורזות את התחולה, ואז על כל, אריזה יש לנו פה למשל איש קשר, שזה יכול להיות נהג או מישהו, אבא של חיילת, עם מספר טלפון, לאן לנסוע ואיזה יחידה. מה שקרה, אני אומר את זה בצניעות, חלמתי חלום את אמא שלי עם שתי סנדוויצ'ים ומשם נוצר הסנדוויץ' של אמא נוצר, ומפה אנחנו הולכים לדבר הזה, מכאן הגענו למצב של 3,000 סנדוויצ'ים יוצאים כל יום. היום זה ה-78,000 סנדוויצ'ים לכל חיילי צה"ל שיצאו. סמי דלויה יצא בפרסום בפייסבוק, הוא חבר שלי בפייסבוק, והבנתי שהוא עושה סנדוויץ' של אמא, ככה קורא. מילינו כריכים בטונה. מילינו גריחים בשקשוקה, מילינו גריחים בבשר, עכשיו לוקחים את כל זה לשטח, ועכשיו אנחנו עושים המבורגרים ושווארמה ושניצלים. באהבה רבה. כל הכבוד נצל, נצל, שמי אוהל טל יוסף, אני גמלאי כבר 29 שנים. משמר השכונה מבחינתי הוא גולת הכותרת, מכיוון שאנחנו מאמינים שאנחנו בזה תורמים לתחושת הביטחון של התושבים. אנחנו בשטח, אתה רואה שכבר נזהרים, אם יש מישהו שחושב לעשות משהו, לגנוב אותו, משהו כזה, שאנחנו בשטח הם נרתעים. יותר אנשים מתנדבים בתקופה הזו, ולמה אנחנו מעניקים את תחושת הביטחון? מספיק שאנשים רואים את הצ'קלקה הזאת עובדת ביום, בלילה, עם תאורה שמנצנצת, אנשים מבינים שיש כוחות ביטחון שמסתובבים, למרות שאנחנו אפילו בלי נשק. אנחנו מרגישים סיפוק שאנשים באים ברחובות ואומרים לנו תודה על מה שאנחנו עושים. להתנדב זה נותן לך, כביכול אתה תורם, אבל זה נותן לך המון המון תרומה, המון סיפוק. אתה מרגיש שאתה עושה משהו למען האנושות, למען הסביבה, למען האנשים. מרינה, ואני מנהלת את כל הצוות של הגמלאים בנתיבות. רינה חברה טובה שלנו, באמת התקשרה, בלי הרבה חשבון, אמרתי לה, אין בעיה, מה את רוצה, אני אכין, עוף, תפוחי אדמה בתנור, הכל, בבקשה, אני מוכנה לעזור. נרתמנו להמון משימות, אם זה להכין צהריים לחיילים של גולני, ואם זה להכין לבוקר משהו חמש, סופגניות חמות, הלכנו, פיזרנו בין כל מיני מוקדים שרק אפשר, וכל מה שרק עושים, איך מופלי את פלאפל, שקשוקה, חילקנו, אמרתי לרינה, אין בעיה. כל החיילים האלה הם בנינו, ואכן הם בנינו, אנחנו כל יום יוצאים אליהם, משתדלים, כל דאקה שלהם, כל פשע שלהם, אם זה כביסות, מביאים אלינו, אנחנו מחפשים להם, אנחנו שולחים להם, אם חסר להם שם משהו, מכניסים להם בסקית עוד איזה משהו מתוק, עוד איזה מגבת שחסרה. זה ילדים, זה ילדים שלנו. כל החיילים שלנו יחזרו לשלום, בריאים בגופם ונפשם, זכות הקדוש ברוך הוא, שישלח להם הרבה נחת ויעמוד איתם. וכל החולים שיחזרו לאיתנם, בריאים בגופם ונפשם. אנחנו כל הזמן כמעט, יש לנו חברה של צוות בבאר שבע, שעומדים על המשמר. זאת אומרת, אם קורה חירום, תמיד יש חיילים מי לקרוא להסתם. ראות! איזה מתוקה.
איזה מנהלת, אני הייתי בא כל יום. מה? את מנהלת? עכשיו אתה מחליף אותם. רק בשביל המנהלת. את מנהלת של הבית ספר? רק בשביל המנהלת. אלה סאבים שאצלנו בבית ספר. מה הם, איך הם עוזרים לה? איך הם עוזרים לי? קודם כל הם מעלים את המצב רוח. זה כבר טוב, מקבלים את פניי בסבר פנים יפות. שנית, הם מסייעים פה בשמירה, בהבטחה, נותנים להורים להרגיש יותר בטוחים. יותר חשוב הילדים. ומדהימים. חדד הרצל, השתחררתי לפני 22 שנה מהצבא, אני גמלאי 22 שנה כבר, ופה התנדבתי לעזור לנו פה, אני הייתי כקרוב מפקד מחנה, באוגדה פה בשדה תימן, וזהו, אני באתי להבטח את הנכד שלי. פרקן מאיר. אני הייתי בצבא 45 שנה, תוכם 25 שנה הייתי בקבע ופרשתי והמשכתי באותו תפקיד בתור אזרח עובד צה"ל. פרשתי רק לפני 3 שנים. כתבו לנו שאם מישהו רוצה להתנדב בבתי ספר, ישר קפצתי על המציאה, כי גם הנכד שלי פה וגם אני לא עובד. עברתי גם בפנסיה וכל המצב, שנתרום קצת. בוקר טוב, נעים מאוד, אני צורית מקיבוץ אלומים. הגעתי לפה לנתניה יחד עם כל הקהילה שלנו ועם המשפחה שלי, לאחר האירועים שבטח כולכם יודעים במה מדובר. וקיבלתי פה כמה אנשים טובים בדרך. אחד מהם זה יוסי. אני כל מיני אומרת לירון שזה כמו גמדים. צריך משהו, פתאום כולם מגיעים לפה ומשהו מגיע. וככה בעצם זה מאוד מאוד עזר לנו בכל התחום. אני מגיעה מהתחום של החינוך, כל נושא של החינוך, ממשחקים לילדים, ספרים לילדים, ציוד שהיינו צריכים, פתרונות, ואחד הפתרונות שממש היינו זקוקים להם זה הנושא הזה של ריכוז הסעות, שהתגייס אליו בהתנדבות יוסי, ועושה את זה בצורה גם מקצועית, גם נעימה, וגם מלאת גמישות וסבלנות, יש לומר. אז גם על הדברים הקטנים, תודה. וגם על הדברים הגדולים, תודה. זה ממש לא מובן מאליו, וזה עושה תחושה טובה, וגם עוזר ככה לערפל יותר להתפזר, ושהדברים יהיו ככה יותר ממוקדים וטובים עבורנו. טוב, אני יוסי תבור, אני פורש צה"ל, שרתתי בחיל אוויר כמפקד טייסת מנהלה. התנדבתי לסייע במסגרת צוות לקיבוץ, לאנשים היקרים האלה שחוו טראומה עצומה. ואני עושה ממש מעט, הם עושים את הכל, אני משתדל לעזור להם בנקודות שהם מתקשים. אני גם כתושב נתניה וגם כאיש לוגיסטיקה ומנהלה יודע לתפעל דברים כאלה. טוב, משתדלים לתת להם תחושה של בית. המלון הזה הוא הקיבוץ היום, ולמעשה מנסים לייצר להם שגרה של פתחו כאן גני ילדים. עיריית נתניה נרתמה פה עם נושא בתי הספר והחטיבה, ומנסים לייצר לילדים גם שגרה וגם למידה, כי יש מצב שהקיבוץ הזה יצטרך לשהות כאן חודשים ארוכים, ומנסים לשכך את הטראומה ולייצר שגרה, כמו שאמרתי. וזהו, אני עושה כמיטב יכולתי, וזה ממש מעט מול מה שעושים אחרים כמובן בכל מיני מקומות חשובים יותר. וזהו, נקווה שזה יהיה קצר, ולא בגלל שאני לא רוצה להתנדב, בגלל שאני רוצה שהם יחזרו הביתה. אני רוצה לעדכן אתכם על מה שקורה בארגון כבר מ-7 לאוקטובר. ארגון צוות במלוא הדרו עם אלפים של מתנדבים בכל הארץ, בכל הסניפים, בפעילויות רבות, רבות מאוד. התחלנו בקשר עם האנשים שלנו, עם האוכלוסייה המבוגרת וגם עם האוכלוסייה הצעירה, אלה שהתגייסה למילואים. יש לנו אלפים מהארגון שנמצאים בשירות מילואים בצו 8 כבר מהשביעי לאוקטובר. יצרנו קשר גם עם האוכלוסייה המבוגרת, גם עם האוכלוסייה הצעירה, תמכנו אותם. רצינו ליצור קשר גם עם הצבא, ועשינו את זה. עזרנו לצבא במשימות שנתנו לנו, ולקחנו על עצמנו גם את אוכלוסיית המפונים. במתקנים רבים ברחבי הארץ עזרנו למשפחות של המפונים בהרבה מאוד דברים, גם בקטע המורלי, גם בציוד וגם בעזרה, ואנחנו עושים את זה עד היום. כמו כן, ענף החקלאות שספג
פגיעה מאוד מאוד קשה. בכל יום, ואני גאה על כך, בכל יום יוצא אוטובוס מאחד הסניפים, ויורד גם לעוטף עזה, גם למרכז הארץ וגם בצפון, ועוזרים ומסייעים לחקלאות, לחקלאים. בנוסף, הארגון שלנו ספג אבדות גם חברי צוות. יש לנו 4 חברי צוות שנפלו בשביל לאוקטובר. יש לנו מעל 30 לצערי משפחות שאיבדו בן משפחה מקרבה ראשונה. יש לנו 4 שהם פצועים, מאושפזים בבתי חולים, ויש לנו לא מעט אנשים שאיבדו את רכושם, הבתים שלהם ספגו פגיעות ישירות, ואנחנו עוזרים ותומכים. הקמנו קרן סיוע שעוזרת בתקופה הזאת. אנחנו חלק מעם ישראל, כמו שאנחנו עוזרים ותומכים גם במשפחות של המפונים, תומכים גם במשפחות השכולות, תומכים בכל מי שנדרש לו לסיוע. אנחנו עושים את זה בכל הארץ. כוחנו באחדותנו, עם ישראל חי. לכם 2-3 מכלים ועשיתם כפול. כל הכבוד, מאוד מאוד עזרתם לנו. תודה רבה לצוות גמלאי צה"ל. תודה רבה למועדון צוות מודיעין מגבים רעות, מגדוד 77, וולקן אימפריה. עונה.